אנחנו גרנו בכפר יעבץ, ולפני כחודשיים, בסביבות 7:45 בערב, התקשרה אליי חמותי, זיכרונה לברכה, וביקשה שאני אבוא להשחיל את המחט במכונת ספירה. ככה התעכבנו שם. פתאום קמתי בלי שום הסבר, ואמרתי זהו, הולכים הביתה לישון. פגשתי חבר ילדות שבעבר קראו לו קפוצ'י, היום קוראים לו מיכאל. הוא בא להורים שלי ושאל מה שלומך, מה נשמע, כמה ילדים יש לך, כמה שנים את נשואה. אמרתי לו אין לי. הוא לא האמין ואמר לי אני חייב להביא לך משהו. אמרתי לו מה? אמר לי ספר. אמרתי לו חליק, עזוב אותי סיפורים, לא עברתי הכל. אמר לי הבטחה. אמרתי אתה יודע מה, תביא, מה יכול להיות? מה שהספקתי לעשות בסך הכל מרגע שירדתי זה לשים את הילדים במיטה. רציתי לנעול את הדלת ואמרתי לעצמי לא צריך, עוד מעט בעלי מגיע או בדרך. ובכל זאת לא נעלתי את הדלת. אחרי אולי 2 דקות שמעתי פיצוץ פשוט מחריש אוזניים. הראה לי בכתוב שרבי נחמן אמר, רבי נחמן אומר 3 פסקאות, ואני מה שמדבר עליי זה פסקה אחת. העולם אומרים שמסיפורי מעשיות עקרות לא באות להיריון. ואני אומר שמסיפורי מעשיות כל עקרה באה להיריון. חמי הגיע מהבית כנסת. התחיל לצעוק בצרחות אימה, מזל, מזל, מזל. לא הבנתי שזה קרה מעליי, לא הבנתי שזה קרה אצלה בבית. אחרי שמחת תורה התחלתי להרגיש עייפות והרבה לישון וכל מיני כאלה והייתי הולכת הרבה לאמא שלי. אמא שלי החליטה שאני בהיריון. אמרתי להם, תעשי לי טובה, תעזבי אותי, אני לא רוצה שתשגעי אותי, איזה הריון, על מה את מדברת? עשיתי בדיקת שתן, שלילי. שלילי? לא יעזור לך, את בהיריון. חשבתי שאני לא רואה חדר. לפי הבום שהיה והצרחות של אמא שלי, חשבתי שנראה מול העיניים את הגרוע מכל. ואז מהדלת האחורית שלי התחילו להיכנס אנשים ולחלץ אותנו מהבית. הלכתי לעשות בדיקה כשאני בטוחה שזה שלילי. התקשרתי אליה בשעה 11 בבוקר, עוד לא דיברתי, היא אמרה לי מברוק. אמרתי לה לא מברוק ולא נעליים. אני אקבל תשובות ב2. אני מתקשרת, אני אומרת את התעודת זהות שלי, והיא בודקת ואומרת חיובי. התחלתי לצחוק, אמרתי החמודה שלי, תבדקי עוד הפעם. עליזה דגה, תעודת זהות, אני הכרה 10 שנים. אז היא אומרת לי, עם הרבה מזל טוב, חיובי, את בהיריון. אי אפשר לתאר מה היה פה. פחד, שמחה, עצב. עשו לי אולטרסאונד. כדי לבדוק שבאמת יש הריון. אז מצאו שק הריון. והיו 5 דקות של שקט. שקט כמו מפחיד אפילו. שקט נצחי. ופתאום 2 הרופאים צעקו יש! נהייתי בהלם והלך חיוך גדול על השפתיים שלהם ויש דופק. קיבלתי אותו עם השגחה. ככה האמנתי. אם בורא עולם רוצה, השליח שלו בעיניי רבי נחמן, יש עליו שמירה. ויש לי ילד מקסים, בן 4. אחרי שהוא נולד, כל העגלה שלו הייתה נחמן מאומן. קראו לו הילד של רבנו. יש לי גם את הקמע של רבי נחמן. שמתי אותו עליי כל ההיריון לשמירה. בעלי בדיוק הגיע ואני, דבר ראשון שאמרתי לו, זה רק רבי נחמן. עוד לא ידעתי מה קרה למעלה, בכלל לא ידעתי שחמותי נהרגה. רק למחרת ראיתי מה באמת קרה, ועד כמה הנס היה הרבה יותר גדול ממה שחשבתי באותו רגע. כל הבית למעלה התרסק, לא נשאר חדר אחד שלם, חמותי נהרגה במקום. אני לא יודעת להסביר את רבי נחמן. אני לא יודעת להסביר עד כמה הוא גדול. אבל אני יודעת שמה שהוא אמר נכון, שמסיפורי מעשיות, כל הכרה באה להיריון. ואני רוצה להגיד שבערך לפני שנה אני הייתי בהרצאה של נועה ירון,
ובסוף ההרצאה היא מכרה את הקמע של רבי נחמן, שכל הכסף זה לקרן של רבי ישראל דוב אודסה, שכל המטרה היא להפיץ את התורה של רבי נחמן ולקרב עוד אנשים ועוד יהודים. היא אמרה, אמא שעונדת את השרשרת, זה הגנה לה ולכל המשפחה. והנה אתם רואים, אני חיה ברוך השם, הילדים שלי בריאים, ולראות הבית ולהבין את גודל הנס. זהו, זה הסיפור. אני מקווה שכולם יתחזקו ממנו, ושלא נדע עוד צרות כאלה. האם אתה שותף במפעל אדיר זה? האם יש לך את הזכות לתרום למען עם ישראל? כתורם לקרן רבי ישראל, הנך הופך מיד לשותף וחבר במפעל אדיר זה, והנך חלק פעיל ותמידי במפעלי הקרן המגוונים שכוללים הדפסת מאות אלפי ספרים מהודרים של רבנו רבי נחמן מברסלב, הפצתם לכל בית בישראל מהגולן ועד אילת ובעולם, כולל חצות בכותל המערבי, קירוב לבבות בעם ישראל והחזרת המונים בתשובה על ידי שירה, שמחה וריקודים, כנסי התעוררות לנשים בכל הארץ, כולל הפצה, רשת תלמודי תורה ברחבי הארץ, חלוקת עשרות אלפי ספרים בחינם לבתי מדרש, בתי חולים, בתי כלא, הוסטלים טיפוליים ומרכזים לנוער במצוקה. במקביל, אתה זוכה לכך שילמדו משניות ויאמרו קדיש בכותל המערבי בחצות לילה על נשמת יקיריך ביום הפטירה שלהם. וכן אתה זוכה שיתפללו עליך ועל קרוביך בכותל המערבי, בקבר הרשב"י במירון, בציון רבי ישראל בהר המנוחות ובציון הקדוש של רבי נחמן מברסלב באומן. לבירורים בהזמנות של הקמע והספרים של רבי נחמן מברסלב 02-992-3332